טוב, שתבינו את הגובה, זה רק נראה קרוב, אבל זה איזה 7 מטר לפחות ללמטה. למטה אין יותר, אין המשך, מה שנקרא רחוב ללא מוצא. פה נראה שיש מולנו כן המשך חפירה לכיוון דרום מערב. זה היה פה הכניסה. כרגע היא נראית, זה קצת סתום, זה מאוד קשה, זה היה קצת סתום, פתחנו. ויש את החפירות כמובן לכיוון מזרחה, צפון מזרח. אחרי תקופה ארוכה בשומעים תושבי היישובים תלם והדורה במערב הר חברון רעשי חפירות, יצאנו לתאר פה את הבתים במרחב, בתים בעצם שהרשות הפלסטינית שולחת את תושבי תרקומיה להתיישב בהם על אדמות מדינה בשטח C, ולהפתעתנו חוץ מהבנייה הבלתי חוקית מצאנו פה מנהרה שנראית ממש כמו תשתיות החמאס שאנחנו מכירים מרצועת עזה, רק שפה זו הרשות הפלסטינית. בואו תראו, זה נראה כמו עוד שטח אדמה רגיל. מסירים פה את היוטה הזאת ותראו מה מתגלה פה למטה. הסולם הזה יורד לעומק 5 מטרים ומשם מתחיל להסתעף לחדרים פנימיים, ממש הכנה לתשתית טרור, מרחק של מאות מטרים בודדים מהיישוב תלם. שימו לב, פה המשך של התשתית, מנהרה חפורה לעומק, אי אפשר לדעת מה עוד הם מחביאים פה. שימו לב, זה לא נגמר, ממש התחלה של מנהרה לטרור. וכאן יש לנו חדר נוסף, ההתחלה שלו, המלחמה בעצם קטעה את המשך החפירה פה. וכאן מתחתנו חדר נוסף, נמשך ונמשך, ממש הכנה לתשתית טרור. ביטן אופל עליי. שאחד הכלים אולי עלה על מטען. שאני רוצה להתחיל לבצע עליהם אחת הוא תחת ירי. אם הכל רגוע רק המטען. הופ, ירום 2, 3, גר. לך איתן. אלפא. כניסה. מעולה. רגע ברך, תראה אם יש טנק צמוד עליך. יש פה. יש לו טנק 30 מטר. הוא מכוון פה, הוא בטוח, הוא חושב שזה נונטט. עצור. דבר. הוא שיגר רגע, שיגרתי. מעולה, עוד שנייה פתאום. זה ממש בפינה האחורית. הוצאנו טט, אנחנו מחפשים פה אנשים. מיד, הנה, בורחים. רגע, קח את האחורים. אני לא יודע איפה זה. 2, 3, גר. הם התפלצו מיד, לספויות.